כשאדם מרגיש שהוא צודק, ובסוף יוצא שהוא לא צודק, זה אחד הדברים הכי מטמיעים שיכולים להיות בעולם. הידעתי דוגמה של הסיפור הידוע שסיברתי לכם תקופה הרבה פעמים, אבל הוא נותן תמונה כל כך אמיתית לזה. אבותיי, בן אדם הלך, חרדי, הגיע לטרמינל, והיה רעב, הוא חיפש איזה מוצר כשר, משהו, שיהיה עם בדץ, הוא רואה הכל חוץ לארץ, חוץ לארץ, חלב נוכרי, חלב גרמני, חלב אינדיאני, איזה בתימא זה, עד שהוא מצא איזה חבילה של ביסקוויטים, וואלה בדץ. קנה את זה, אמר, טוב, לפחות עם זה נשקיל את רעבוני. שם את זה בתיק, הניח את התיק על השולחן, נכנס רגע להתפנות, חוזר, ריבונו של עולם, רואה כיסא, עליו יושבת אישה, ואוכל את הביסקוויטים שלו. על אבו. מה תוכל את גיד הביסקוויטים? עכשיו, הוא אומר את זה בלב שלו. אבל הוא לא מדבר, לא היה נעים לו. שם כיסא, הוא לוקח ביסקוויט, והיא לוקחת ביסקוויט. הוא לוקח ביסקוויט, היא לוקחת ביסקוויט. שאללה יעמוד לך בגרון, אינשאללה נעל אבוק. מאיפה באת לי לפה, יא גודזילה? מאיפה הגיעה הבהמה הזאת? תראה מה זה. תראה איזה חצופה, אפילו לא אומרת, סלח לי, אפשר. וואלה, אני לוקח אחד, היא לוקחת אחד. ברוב חוצפתה הגיעה לביסקוויט האחרון, שברה חצי, השאירה לו חצי, אחלה חצי. זה כבר בכלל הגיע עד לפה. הוא מהקריזה שלו כמעט נחנק. פתח את התיק להוציא קצת שתייה לשתות, הוא מסתכל בתיק ורואה שהחבילת ביסקוויטים שלו בתיק. הוא אכל את הביסקוויטים שלה. המחרבת שלנו הוא הגנב, ולא אחר. מי גנב את העוגיות מהקופסה? הדוס. איזה פניחה! תארו לעצמכם שהוא היה צועק עליה. יא גנבה! תחנקי! את לא רואה לבקש רשות! סליחה, אדוני. אתה לא מתבייש? אתה אוכל את העוגיות? עוגיות שלך, אה? שלך! וואלה יופי! אה? איזה פדיחה הייתה קוראת לו אם היה פותח את הפה שלו? ופתאום הייתה, סליחה, אני אלף התנצלו, אני יודע מה להגיד, אני... בא לאדם לקבור את הראש בתוך האדמה. בושה רבודי זה משהו בלתי נסבל. אומר הרמב"ן, רבנו משה בר נחמן בספרו שער הגמול, דע לך שהעונש הכי גדול של האדם בעולם הבא זה הבושה מהבורא יתברך. שאתה תראה שכל החיים כעסת על הקדוש ברוך הוא, למה, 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 למה יאמרו הגויים? ובסוף הבנת שהלמה הזה חוזר רק עליך. למה אתה לא היית אחד כזה שמחזיר טובה לקדוש ברוך הוא על מה שנתן לך? ולמה אתה לא הנחת תפילין? ולמה אתה לא שמרת שבת? אני הצלתי אותך ממוות 800 פעם, הצלתי אותך ממחלות, הצלתי את אשתך ממוות, את הילדים שלך ממוות, נתתי לך פרנסה, נתתי לך חיים, נתתי לך בריאות, נתתי לך, נתתי ונתתי. ומה אתה נתת? זה מזכיר לי את הבדיחה שפעם פרסי חיתן את הבת שלו עם הבן של העיראקי. אז בחתונה בא העיראקי, אומר לפרסי, וואלה אדוני, תראה, סולומים עליי, חתונה עליי, ירח דבש עליי, הכל עליי, מה אתה נותן? אומר לפרסי, אני נותן לך קבלה. קבלה הוא ייתן לך. קדחת הוא ייתן לך. אנשים אומרים, מה הקדוש ברוך הוא נותן לי? הוא נותן לך הכל, מה אתה נותן? מה אשיב לשם כל תגמולוי עליי? יש לך טענות? איוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יזף ליבו. על מי אתה צועק? אתה עושה טעויות ואתה בא בטענות למי? למי שאמר בעולם? רבותיי, אתם יודעים איזה בושה זאת? שאדם מגיע לשמיים ורואה, וואלה, חייתי כל כך הרבה שנים, לא אוטובוס של 5 שעות במקום שעה, לא טעות בדרך, 70 שנה חייתי כמו אהבל, לא הכרתי את אבא שבשמיים, לא פקדתי את בית הכנסת ובית המדרש, לא הנחתי תפילין, לא שמרתי טהרת המשפחה. רבותי, אנשים חושבים שלעתיד לבוא, כשיבוא הקדוש ברוך הוא ויוכיח. אמר רבא הכהן ברדלה, אוי לנו ביום הדין, אוי לנו ביום התוכחה, אוי ואבוי. מה? ומה בלעם שהיה גדול שבנביאי האומות לא יכל לעמוד בתוכחה של החמור שלו? לא ידע מה לענות לו. אז כן הסכנתי לעשות לך כה, ויאמר לו. ומה יוסף שקטנם של שבטים היה?
לא יכלו אחיו לעמוד בתוכחתו, אנו שיבוא הקדוש ברוך הוא ויוכיח כל אחד ואחד לפי מעשיו על אחד כמה וכמה. מה נענה? ואני אמרתי שיש אנשים שחושבים שכשנבוא לשמיים ברור עולם ישאל, למה לא הנחת תפילין? למה לא שמרת שבת? למה לא שמרת כשרות? למה אכלת פירות ים ובירכת בורא פרי הים? למה לא שמרת טהרת משפחה? למה לא שמרת חגי ישראל? למה ולמה ולמה? אתה חושב שיש להם זמן בשמיים להתעסק עם השטויות שלך? אתם יודעים מה הקדוש ברוך הוא יגיד לאדם אחרי פטירה? אני אגיד לכם, לא צריך הרבה. אני יושב! יש אלוקים! וואו, אם יש אלוקים, אז אכלנו אותה. ממילא, איפה השבת, איפה התפילין? אתה ממילא כבר מבין הכל לבד. לא צריך יותר מזה. אחד נכנס לחצר וגונב, גונב תפוזים, גונב אשכוליות, גונב מנגו, גונב, גונב, גונב. מה, יבוא אליו הבעל הבית, למה גנבת מנגו, למה גנבת תפוזים, למה גנבת אשכוליות, למה גנבת... עד שהוא יגמור להגיד, הוא יברח. לא, אני הבעל הבית! זהו, מה אני צריך להגיד לך יותר? אם אני הבעל הבית, אז אתה גנב! מה אני צריך להגיד לך יותר מזה? תגיד, אתה משוגע? למה גנבת ולמה... אין לי זמן בשבילך! גנב! להתאפס? איך אומרים החבר'ה? אח שלי לגנוב מותר, אסור להתאפס. אה? אצל הקדוש ברוך הוא, אח שלי, אתה בטוח נתפס. שם אין טעויות. שם תופסים כל אחד מהאף, עם אונקול. אין לה לברוח.